בארצות רבות של העולם העתיק, כמות העבדים הייתה גדולה הרבה יותר מכמות האזרחים החופשיים. במרבית המקרים, העבדים לא היו קשורים בחבלים. להפך, היה להם חופש תנועה מסוים, חופש קיום מצוות, ואפילו זמן חופשי. אז למה העבדים לא ברחו על אף היתרון הברור בכמות שלהם? העניין הוא שלא החבלים קבלו את העבדים אלא שתי המחשבות. הראשונה, בלתי אפשרי לברוח ולחיות ללא אדון, צריך מישהו שידאג לי לאוכל ולמגורים. המחשבה השנייה, להיות עבד ולחיות חיי עבד זה בסדר, כולם חיים ככה, אין מה לעשות. בעולם המודרני מתרחש אותו הדבר, העובדים השכירים לא מעיזים לחשוב איך הם יחיו ללא המנהל שיקבע להם מה לעשות וייתן להם הנחיות. הם מעדיפים לחכות לסוף יום העבודה ואז לשבת מול הטלוויזיה. הם רגילים לספור כל שקל ממשכורת למשכורת ומרגיעים את עצמם בביטויים זה בסדר, כולם חיים ככה, אין מה לעשות. המחשבות הן אלו שקובעות, די לעבדות. סטארט-אפ.